פרק י"ב. ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה אשר לא נהייתה מהיות גוי עד העת ההיא. ובעת ההיא ימלט עמך כל הנמצא כתוב בספר. ורבים מישני עד אדמת עפר יקיצו, אלה לחיי עולם ואלה לחרפות לדיראון עולם. והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. ואתה דניאל, סתום הדברים וחתום הספר עד עת קץ, ישוטטו רבים ותרבה הדעת. וראיתי אני דניאל, והנה שניים אחרים עומדים, אחד הנה לשפת היאור ואחד הנה לשפת היאור. ויאמר לאיש לבוש הבדים אשר ממעל למימי היאור, עד מתי קץ הפלאות? ואשמע את האיש לבוש הבדים אשר ממעל למימי היאור, וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע בחי העולם, כי למועד מועדים וחצי וככלות נפץ יד עם קודש תכלנה כל אלה. ואני שמעתי ולא אבין, ואומרה, אדוני, מה אחרית אלה? ויאמר, לך דניאל, כי סתומים וחתומים הדברים עד עת קץ. יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים והרשיעו רשעים, ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו. ומעט הוסר התמיד ולתת שיקוץ שומם ימים 1290. אשרי המחכה ויגיע לימים 1335, ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימין.